על פי הערכות, כ1.5 מיליון ישראלים סובלים מחרדה דנטלית, ובשל כך לא פוקדים את מרפאות השיניים ומסתכנים בפגיעה ממשית בבריאותם. אז מי פוחד מרופאי השיניים? איך מגדירים בכלל חרדה דנטלית ואיך מטפלים בה? פרופסור ורד רייך עם התשובות. שלום פרופסור רייך. שלום לך אפרת. אנחנו מדברות על חרדה דנטלית, שלמעשה זו חרדה לכל דבר ועניין, חרדה אמיתית. לפחד מטיפולי שיניים זה נורמלי. ואולי אלה שלא פוחדים הם הפחות נורמליים, אם אפשר לבוא ולומר. ומה שחשוב לי זה לתת לגיטימציה לאנשים שלפחד מטיפולי שיניים זה בסדר. זה בסדר. השאלה היא איפה עובר הגבול בין חרדה או פחד לגיטימי לבין באמת מצב שבו אי אפשר לטפל בחולה. הפחד שלנו זה באופן כללי, אפרת, זה דבר מאוד מאוד חשוב. זה אפילו חשוב להישרדות שלנו. הפחד עוזר לנו לקחת סיכונים, מה שנקרא ריאליים, מושכלים. ואני לא אקפוץ מקומה שביעית, כי אני יודע מה יקרה. ברגע שהפחד משתלט עליי, אני כבר לא מדבר איתו. זה עובר לרמה הרגשית שהפחד משתלט עליי. וכשהפחד משתלט עליי, יש אגב גם סימפטומים פיזיולוגיים. למשל, יש אנשים עם מה שנקרא רפלקס מסוים, שברגע שאתה נוגע להם בפה, הם מגיבים בצורה מסוימת, ואתה לא יכול להשתלט על זה, כי זה רפלקס. את מדברת על רפלקס ההקאה? למשל. אוקיי. וכאן יש לנו כמובן מגוון דרכים לטפל בזה, גם דרכים רפואיות כמובן, וגם דרכים שהן יותר, בוא נאמר, אנושיות, כאשר אתה עובד על נושא של הרגעה ויכולת שליטה עצמית. כלומר, את אומרת שאם בעצם מגיע בן אדם למרפאה ואת מזהה אצלו חרדה דנטלית, את יכולה קודם כל להציע לדבר אל השכל, תרגע. לא עוזר, יש לך משהו אחר לתת? אני משתדלת לא לדבר לשכל, אני רוצה לדבר דבר ראשון לרגש. אתה רוצה קודם כל לגלות אמפתיה והזדהות, אני מבין ולגיטימי. ואז נוצר קודם כל קשר, הוא יודע שבמסע הזה או בתהליך הטיפולי שהוא יעבור, יהיה מישהו שילווה אותו ויבין אותו. ולכן אדם שחש שמבינים אותו ונותנים לגיטימציה לדברים ודנים איתו אולי ברמת השכל, כן, על מה האופציות שעומדות לפניך. אחת הבעיות שאנשים שסובלים מחרדה דנטלית קשה בכלל לא נכנסים בשערי הקליניקה. ברור. זו הבעיה הגדולה. ברור. יש לך איזשהו מסר לאותם אנשים? תראי אפרת, המסר הוא ברור, אתם חייבים לטפל ונו ומה יהיה ויכול לקרות ועשוי לקרות. זה לא עוזר. לי יש מטופלת, אפרת, שחנתה את האוטו שלה בחניון ולא הצליחה להביא את עצמה מהחניון שנמצא כמה מטרים מכאן למרפאה, והיא מתקשרת אליי ומבקשת את עזרתי להגיע למקום. אדם שחושש חייב לדעת שהוא מגיע לבית שבו יש מי שמבין, יש מי שתומך, יש מי שמלווה, אני לא לבד. זה המסר. השאלה היא למה קורית חרדה דנטלית? מאיפה זה נובע? לפי הספרות ולפי המציאות ולפי מה שאנחנו מכירים, אפרת, חוויות שליליות או טראומטיות בילדות או במהלך השנים גורמות להתפתחות התופעה הזו, שלצערנו הרב, לא רק זה שהיא לא עוברת עם השנים, אלא היא מחמירה ונשארת איתנו לאורך כל חיינו. ולכן אחד המסרים החשובים, כן, להורים בפרט, מאוד להקפיד דווקא בביקורים הראשונים ובביקור הראשון של ילד במרפאת שיניים, שהחוויה תהיה נעימה, שהחוויה תהיה כזו שלא תשאיר לנו את אותם צלקות וסריטות שמלוות אותנו לאורך כל השנים, על מנת לבנות לילד חוויה חיובית, חוויה שתאפשר לו בהמשך לטפל בעצמו ללא שום תקלה, פחד וכך הלאה. תודה רבה פרופסור. תודה לך אפרת.